אנחנו בשיעור השביעי בסדרת השיעורים על הגדה של פסח, והפעם אנחנו עוסקים במוטיב החמישי והאחרון מהמוטיבים של ההגדה, וזה חובת ההלל. וכך אומרת המשנה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי למצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל ולשבח ולפאר ולרומם, להדר ולברך, להלל ולקלס, למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים הללו, והוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב, מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה, ונאמר לפניו, הללויה. המוטיב הזה לא צריך להכביר עליו במילים, הוא ברור. אחרי כל מה שסיפרנו ותיארנו, מה אנחנו אמורים לעשות אם לא להודות לקדוש ברוך הוא על כל החסד והנפלאות שעשה לנו. אבל הלל משום מה בפסח, בליל הסדר, מחולק לשניים. וככה אומרת המשנה, למשנה הזאת נתחיל, עד אחד הוא אומר, בית שמאי אומרים, עד אם הבנים שמחה, את הפרק הראשון של ההלל בלבד, ובית הלל אומרים עד חלמיש למיינו מים, את שני הפרקים הראשונים. והמשנה שאחר כך אומרת, מזגו לו כוס שלישי, מברך על מזונו, רביעי, כוס רביעי גומר עליו את ההלל. ופה אנחנו מוצאים תופעה מוזרה. ההלל מחולק לשני חלקים. חציו הראשון, שני הפרקים הראשונים, לפני הסעודה, וחציו השני, שאר הפרקים לאחר הסעודה. ומה ראו חכמים לתקן לנו את ההלל בצורה כזאת? בשביל לענות על השאלה הזאת, רוצה לעמוד על איך חכמים ראו את היחס בין החלק שלפני הסעודה לאחר הסעודה, בדיון על מצוות ארבע כוסות. יש לנו מצווה להסב, וחכמים דנים איפה צריכים להסב, מצה צריכה הסבה, מרור לא צריך הסבה, מצה מסמלת את הגאולה והיא צריכה הסבה, מרור מסמל את השיעבוד ולא צריך הסבה, ובארבע כוסות אומרת הגמרא שיש שני כוסות שצריכים הסבה ויש שתי כוסות שלא צריכים הסבה, והגמרא מתלבטת מה צריכים הסבה, עם הכוסות שלפני הסעודה או הכוסות שלאחר הסעודה. אומרת הגמרא בפסחים קופחת עמוד א', אמרי ללאי גיסה ואמרי ללאי גיסה, אמרי ללאי גיסה, תרי כסה כמאי באו הסבה, דאשתה ודקמתחלה לחירות, ותרי כסה בתרי לא אבי הסבה, מאי דאבה אבה, ואמרי ללאי גיסה, אדרבה תרי כסה בתרי באו הסבה, אי שעתה דקאבי חירות, תרי כסה כמאי לא באו הסבה, דקתי עבדים היינו. אז מביאה הגמרא שתי לשונות. הלשון הראשונה אומרת, בשתי הכוסות הראשונים צריכים הסבה. זה מתאר את הגאולה, צריך הסבה. לאחר מכן, לאחר הסעודה, לא צריך הסבה. מה ידעה ואדמה? אנחנו כבר בפוסט גאולה, לא צריכים להסב בה. ואילו הדעה השנייה אומרת, שתי הכוסות הראשונים, הקטי עבדים היינו, אנחנו מתארים את השיעבוד, לא צריכים הסבה. רק בשתי הכוסות האחרונים צריכים הסבה, שהם מתארים את הגאולה. אז בעצם, בשתי הדעות הללו רואים פה בסדר תהליך. האם התהליך זה לפני הסעודה הגלות, אחרי הסעודה הגאולה, או התהליך גלות וגאולה לפני הסעודה, ואחר הסעודה, התקופה של אחר כך, מהי דעה ואהבה. אם אנחנו הולכים לפי הדעה הראשונה, אנחנו מאוד מבינים את החילוק בהלל. יש לנו שני סוגי הלל שונים. יש את ההלל שלפני הסעודה, שזה בעצם הלל על הגאולה, ויש את הלל שלאחר הסעודה, שזה הלל לאחר הגאולה. את שני הדברים הללו קיימים לנו. וככה המשנה פותחת, בכל דור ודור, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל. מה טיב ההלל של אנחנו רואים לפני הסעודה, זה הלל של אדם שנגאל בעצמו ממצרים. החוויה הזאת של אדם שמרגיש שהוא נגאל ממצרים, יש פה איזה הלל ספונטני שהוא פורץ בשירה, אומר שירה, ומעצמו מתוך תוכו אומר שירה.
אולי הדבר, החוויה ההיסטורית הכי קרובה לנו לתאר את הנקודה הזאת, זה הריקודים שפרצו בעם ישראל בכ"ט בנובמבר 1947. אדם פתאום חווה את הגאולה ופורץ בשירה אדירה, פורץ בהלל גדול לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא חווה עכשיו. זה ההלל שלפני הסעודה. ההלל שלאחר הסעודה הוא שונה. הלל שלאחר הסעודה הוא הלל שונה. מאי דאבא אבא. פה אנחנו משקיפים על הגאולה מפרספקטיבה, מהיסטוריה, ומתוך אותה ראייה פרספקטיבית, מתוך אותה ראייה היסטורית, אנחנו חוזרים ומעללים את הקדוש ברוך הוא. שני העללים הללו מאוד מאוד חשובים לנו מבחינה קיומית. מצד אחד ההתפרצות הטבעית, הספונטנית, ההלל שנזעק, שבוקע אוטומטית מתוך הלב, זה ההלל שלפני הסעודה, אבל מצד שני, באותה ספונטניות, יש גם סכנה גדולה. יש התלהבות גדולה, ואחרי יומיים ההתלהבות הזאת יכולה לדעוך. יש גאולה גדולה, ואולי הגאולה הזאת לא תחזיק מעמד. בשביל זה בא הלל של אחר הסעודה, שבה אנחנו אומרים כבר שנים על גבי שנים, אלפי שנים, אנחנו כבר באים ומודים לקדוש ברוך הוא על המעשה הזה ששינה את פני ההיסטוריה, את המעשה הזה ששינה את פני עם ישראל, ואנחנו מאותו ראייה רחוקה באים ומודים לקדוש ברוך הוא על ההלל והניסים הגדולים שהוא עשה לנו. וזה בעצם הבסיס למחלוקת הראשונים הגדולה, האם מברכים על ההלל בליל הפסח או אין מברכים על ההלל לפני הפסח. תראו בקטע האחרון פה, מי שצופה בנו ולא רק מקשיב, מביא הר"ן בשם רב אי גאון ז"ל, כתב בתשובה שאין מברכים על הלל שבליל פסחים לגמור את ההלל, שאין אנו קוראים אותו בתורת קוראים, אלא בתורת אומר שירה. יש הלל של קוראים, ויש הלל של אומר שירה. שירה זה השמחה הספונטנית, זה השירה. על הלל ספונטני אי אפשר לברך. מה זה הברכה? אשר קידישנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. אני אומר הלל כי ציוו אותי? זה הסיבה שאני אומר הלל? לא, אני אומר הלל כי זה מה שאני מרגיש במעיים. המעיים שלי אומרים להגיד הלל. אי אפשר לברך על הלל של אומר שירה. וזה הסיבה שאומר רבי גאון שלא מברכים. אבל בראשונים יש את כל הדעות האפשריות. יש ראשונים שאומרים שמברכים לפני ההלל שלפני הסעודה, יש ראשונים שאומרים שמברכים על ההלל של אחר הסעודה, יש ראשונים שאומרים מברכים פעמיים, גם על ההלל שלפני הסעודה וגם על ההלל של אחר הסעודה, והשיטה הזאת של רב אי גאון שאין מברכים בכלל, שככה אנחנו עושים, אבל אנחנו מברכים על ההלל בבית כנסת. בכל אופן, השיטה שמברכים אחרי ולא מברכים לפני, היא בעצם בדיוק הנקודה הזאת שאמרנו. הלל שלפני הפסח זה הלל של אומר שירה, זה שמחה ספונטנית, התפרצות, הלל טבעית, שאדם אומר תודה לקדוש ברוך הוא ממקי הלב, על הנס הגדול שנעשה לנו עכשיו בכל שנה ושנה, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, והלל של אחר הפסח, אחר הסעודה, הוא הלל שבתור קוראים, בתור אמירת שירה, לא בתור אמירת שירה, אלא בתור קוראים, אנחנו מצווים במשך שנה ושנה לזכור, מהראייה הפרספקטיבית, להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא עשה לנו לפני למעלה מ-3,000 שנה. זה היסוד, ובזה אנחנו מסיימים את חמשת המוטיבים של ההגדה. שלום לכולם.